קבלו 4 עצות חשובות לקידום העסק שלכם. הגדירו מטרות ברורות. לפני שאתם מתחילים לקדם את העסק שלכם, חשוב להגדיר מטרות ברורות. מה אתם רוצים להשיג באמצעות השיווק? האם אתם רוצים להגדיל את המודעות למותג שלכם, למשוך לקוחות חדשים או להגביר את המחירות? לאחר שתגדירו מטרות, תוכלו לפתח אסטרטגיה שיווקית מותאמת אישית להשגתן. בנו את קהל היעד שלכם. כדי שתוכלו ליצור שיווק אפקטיבי, חשוב להבין את קהל היעד שלכם. מי הם הלקוחות הפוטנציאליים שלכם? מה הם מחפשים? מה הם אוהבים? ככל שתדעו יותר על קהל היעד שלכם, כך תוכלו ליצור תוכן ופעילויות שידברו עליהם באופן ישיר. השתמשו במגוון ערוצים. בימינו, ישנם מגוון רחב של ערוצים שיווקיים זמינים. חשוב להשתמש במגוון ערוצים כדי להגיע לקהל היעד שלכם בכל מקום שבו הוא נמצא. לדוגמה, אם אתם מוכרים מוצרים, אתם יכולים להשתמש בפרסום ממומן, מדיה חברתית, שיווק תוכן ועוד. מדדו את התוצאות שלכם. חשוב למדוד את התוצאות של השיווק שלכם כדי לראות מה עובד ומה לא. זה יעזור לכם לקבל החלטות מושכלות לגבי השינויים שאתם צריכים לבצע באסטרטגיה שלכם. לסיכום, הגעתם עד לכאן ואתם עדיין לא עוקבים אחרינו.